75 hard של אנדי פריסלה, אני לא מאמין שעברתי את זה, אני הולך לספר לכם בסרטון הזה, איך זה הפך אותי לבן אדם יותר ממושמע, יותר מדויק, שקובע משימה וטורף אותה, לבעל יותר טוב, לאיש יותר ספורטיבי, ולמרות שזה לא אתגר ספורטיבי, זה אתגר מנטלי, וכמובן לסוחר ימי יותר טוב, אנחנו נעבור על כל הדברים האלה, ויאללה בואו ישר נצלול לתכלס. אז קודם כל אני עושה את הסרטון הזה לכם, אבל מצד שני אני גם מתעד את זה לעצמי, כי ככל הנראה אני אעשה את זה מתישהו עוד פעם, וככה נראה את האינסייטס מבפנים. בואו נגדיר לכם בכלל מה זה האתגר הזה של ה-75 hard. 75 hard זה כולל 2 אימונים של 45 דקות מינימום, אחד מהם חייב להיות בחוץ, לא משנה אם יש סופה, גשם של ברקים, יש דרקונים בחוץ, זה לא משנה מה, אני עוד לא אסביר לכם איזה אתגרים אני אמרתי. תמונה יומית של התקדמות, לשתות 1 gallon of water, שזה 3.8 ליטר מים, עוד מעט נראה איך התמודדתי עם כל סעיף וסעיף, לקרוא 10 עמודים של ספר, של non-fiction book, לא הארי פוטר, לא משהו דרמה כזה וזה, ממש התפתחות אישית, עסקים, מסחר, כמו שאתם רואים פה, אם זה מבלבל אתכם אני אסגור את זה, כן? של התפתחות אישית ודברים כאלה, ו-follow a diet, שזה בלי אלכוהול ובלי צ'יט מיל. איך עברתי? אני כאילו שותה מדי פעם בירה, קצת יין, קצת זה, אנחנו נדבר על כל דבר, איך התמודדתי עם הכל, דרך אגב, אני הקשיתי על עצמי, והוספתי לאתגר הזה עוד ליסט שלם, שלא כל כך רציתי לחשוף אותו, ואני אחשוף אותו פה בסרטון הזה, כי תכלס אין מה להסתיר, ואם זה יעזור למישהו ככה מבחוץ, אז אני עשיתי את שלי, כי אנשים לפעמים רואים אותי באינסטגרם, זה סרטון קצת שונה, הדמות המושלמת, עם הזוגיות, עם העסק שבניתי, עם המסחר, שהגעתי לאיזשהו רמה 20, וכולם ברמה 3, ואיך אני עושה את כל הדברים האלה, ובסוף אני בן אדם כמוני כמוכם, שאני מתמודד עם כל מיני חשקים, ואולי קצת תאוות, וקצת בא לי, לא בא לי לשגר את הדברים לפועל, ואולי אני גם מתעצל מדי פעם, אז איך באמת האתגר הזה עזר לי, איך השתלטתי על החיים שלי מחדש, אפשר להגדיר את זה ככה באמת. אז בואו נתחיל לצלול. האימונים, גם בין האימון לאימון, כל יום תבינו, עוד פעם תבינו, אנשים חושבים, עשיתי 75 ימים רצופים, בלי שום פיפס של שגיאה או להגיל פינות או להקטין ראש, וזה 75 ימים שזה 150 אימונים רצופים, האומנם זה לא אתגר פיזי, זה אתגר מנטלי, שעובד על המוח, שאם קבעתי משהו אני הולך לעשות אותו, אבל למה זה לא פיזי? כי אני יכולה אשכרה לעשות את כל האימונים הליכה, אחד בחוץ, אחד בפנים, 2 בחוץ, 150 יוגות או דברים כאלה, אבל אשכרה ללכת, לא משנה איזה מזג אוויר בחוץ, זה אחד הדברים המטורפים, ועוד מעט, דרך אגב מי שעקב באינסטגרם באותה תקופה הוראה, יצאתי המון פעמים כשהיה גשם לא טפטופים, כאילו הגשם עליי ואני בלי מטריה והכיף, וכאילו זה דברים שמסתכל עליהם אחורה, באמת עשו אותי חזק יותר פה, כשלא היה אף אחד בחוץ, כשאתה יודע שאתה עושה משהו שאין אף אחד באזור שלך, ואתה היחידי שעושה את הדברים האלה, זה קצת מפתח, זאת אומר כאילו עכשיו קורה לי איזושהי בעיה קטנה בחיים, או איזשהו משהו, במסחר, אני אסגור את זה שלא יבלבל אתכם, אוקיי? אז זה כל כך קטן ופשוט לעומת הדברים הגדולים שעשיתי, דרך אגב, את האתגר הזה התחלתי כאילו תכלס לבד, אבל התחלתי את זה בקבוצה של אנשים, התחילו באזור ה-400-500 איש, וסיימו, אני מניח, סיימו שם איזה 15, אבל אני מניח שזה פחות, אני חושב שאנשים ויתרו לעצמם קצת, והגלו קצת פינות, וכשרשום כאן, follow a diet, no alcohol ו-no cheat meal, וגם לא מתוקים כמובן, לא איזה קוביית שוקולד אחת, זהו, נפסלנו כביכול.
אז אני ראיתי אנשים שעשו כביכול קינוחים בריאים, ועשו עוגיות, ועשו דברים כאלה, עוד מעט נגיע לזה, אז אני לא חושב שזה באמת ענה לאתגר, כי לעשות עוגיה, וזה קונסטלציה של עוגיה, ומתוקים, וג'אנק, גם אם זה בריא, אני לא יודע אם זה המשמעות של כל האתגר הזה, אוקיי? אני לא שופט, כל אחד שעושה מה שהוא רוצה, אני עשיתי את זה ב-75 hard הכי קשוח שיש, אני עוד מעט אסביר לכם לחוקים שהוספתי. בנוסף, רשמתי פה נקודות שאני אסתכל מדי פעם, לראות שאני באמת רוצה לתת לכם את כל הערך והתוכן והמסקנות שלי, איך זה עזר לי בתור בן אדם, איך זה עזר לי בתור סוחר, בתור בעל, ובתור איש עסקים גם, ודברים כאלה. אז שוב, את האימון הבפנים בדרך כלל הייתי עושה אותו או בבית, בוא ניקח את זה עוד צעד אחד אחורה. אני הייתי עושה טיפוס, חדר כושר ואימונים בבית, ובאימונים השניים בדרך כלל הייתי תופר את האימון הראשון בבוקר בחוץ, את הבחוץ היה ככה, היה יותר כיף, התחלתי את זה בסוף אוקטובר, ב-22, סיימתי את זה ב4 לינואר, אז התחיל שמשי, הייתי יוצא עם מכנס קצר, הייתי הולך בחוץ, היה נחמד, ותוך כדי גם נהיה גשמים, אנחנו נגיע לזה, וקרה כל מיני דברים מפתיעים תוך כדי האתגר הזה, בסוף זה 75 ימים, זה כאילו חודשיים, 3, זה לא כזה הרבה, אבל תוך כדי גם קרה לי משהו בגב, ואיך התמודדתי עם זה, אני עוד שנייה אגיע לזה, אני כל פעם אומר עוד שנייה אני אגיע לזה, אני שם לב תוך כדי. לפעמים אנשים מגיעים, מה נראה לכם הכי קשה? האימון בחוץ, לשתות 4 ליטר מים, 3.8, אבל אני תמיד שותה טיפה יותר, אני גם אוהב מים, לקרוא 10 עמודים, בלי להירדם, לעשות את זה בבוקר, בערב, זה כאילו, בסוף זה, אנשים גם התבלבלו, חשבו שזה 10 דקות, בסוף זה 10 עמודים, 10 דקות זה יותר קל, 10 עמודים זה יותר מ10 דקות, לי לפחות. follow a diet, לקחת איזושהי דיאטה, מישהו בכיתוב, מישהו במסה, מישהו XYZ, כל אחד והמטרה שלו, זה לא אתגר פיזי, זה אתגר מנטלי. אז מה נראה הכי קשה? לפעמים אנשים היו מגיעים ליום 20, 60, 72, ושכחו לעשות תמונה, פרוגרס פיקצ'ר, והיו נופלים באתגר, רק בגלל שהם לא צילמו פרוגרס פיקצ'ר, זה אחד הדברים המשוגעים, הנקודה, לפעמים אנשים היו מוותרים לעצמם, אומרים, טוב, עשיתי הכל כל כך טוב וכל כך חזק, והייתי ממושמע, שכחתי תמונה אחת, שכחתי לקרוא 2 עמודים, שכחתי לשתות קצת, נשאר לי קצת מים מה-3.8 ליטר. אז היו ממשיכים פתאום ביום 64, 65, ממשיכים את האתגר, אבל זה לא המשמעות של האתגר, ומי שיתפס את עצמו זה איש, והתחיל מחדש, הוא איש חזק, ומי שכאילו עיגל פינות, אז הוא אומר שהוא הולך לעגל גם פינות בחיים, נו בסדר, אני אוכל פה ואני אוכל שם, ובסדר, נו לא עשיתי את המשימה הזאת, נו בסדר, אז זיכרתי פעמיים, נו בסדר, אז הורדתי את הסטופ-לוס למטה, נו בסדר, אז עסקה אחת, לא עבדתי לפי החוקים, דברים כאלה, זה לא עובד ככה, בגלל זה אתגר שחייב להיות על הדברים. אני רוצה לספר לכם ככה, תוך כדי, ניתן פה שלוק קפה, תוך כדי האתגר, חוויתי איזשהו קושי, כמה קשיים, היו גם כמה ימים שהייתי סופר עייף, ולא רציתי לסיים את הדברים, ברור שידעתי במוח שאני אסיים, אני פשוט הייתי צריך קצת לפרוק את התסכול לאשתי ולהמשיך את הדברים כמו שצריך. הפסקת מים ברשותכם, דרך אגב זה המים שהייתי שותה, זה ליטר אחד, הייתי ממלא 4 כאלה, זה זכוכית. בחזרה לסיפור, אחד מהסיפורים באזור דצמבר, תחילת דצמבר כזה, פתאום הרגשתי, זה לא שאחרי אימון טיפוס, אחרי אימון רגיל, זה לא שפתאום היה לי פתאום משהו כזה, וידעתי שזה קרה בעקבות זה, על מה אני מדבר, פתאום קרה לי משהו בגב התחתון, אני לא חושב שמישהו אחר באתגר יתמודד עם זה, כאילו לפחות לא מהקבוצה שלנו. פתאום ממש היה קשה לי לזוז, הייתי צריך להזיז את הרגל,
אשכרה, כאילו, באוטו, להכניס אותה ככה, ממש להרים עם הידיים, קשה לי להתכופף, ממש לזוז במיטה ודברים כאלה, הלכתי מיידית לצילום, ולסיטי, עשיתי סיטי עמוד שדרה, והלכתי אחרי זה לאורתופד, ודברים כאלה, גילו לי, פתאום יש לי בגב בתחתון, פעם ראשונה בחיים שאני יודע על זה, שתי בלטים, ב-L4, L5, משהו כזה, אני עדיין חוקר את הסוגיה הזאת, כמובן נרשמתי לרפואה משלימה ולפיזיותרפיה, תוך כדי, אני כאילו ממש מחר הולך, כן? למפגש הראשון, אבל איך צלחתי את האתגר, כאילו של 75 ימים, אם כאב לי הגב, אני אומר לכם, לא עכשיו כאב לי הגב, אם לי כואב, יש לי רמת סבל מאוד מאוד גבוהה, אם לי כואב, ואני אומר שכואב לי, כנראה באמת כואב לי, ברמה שלא הייתי יכול לקום, לא מהמיטה, לא מהשירותים, כאילו כן, ממש, אז איך כן צלחתי את האתגר אז בכל מקרה, זה היה כבר בחצי מהאתגר, כאילו צלחתי איזה 40-50 יום, וכאילו רק אז זה קרה, וזה לא איזשהו משהו, אירוע שהרמתי משהו בחדר כושר, ואמרתי, או שנפלתי בטיפוס, ואמרתי, זה קרה לי? זה קרה כזה, כנראה מעומס של שנים, וזה גם זורק אותי אחורה, הייתי פעם עושה, אני יודע גם קצת אקרובטיקה, הייתי עוסק בפרקור, אני מטפס, אני נינג'ה, הרבה דברים, זה סוגי ספורט שאני אוהב, ופתאום אני לוקח את עצמי שנתיים אחורה, אני הולך מדי פעם לווינגייט כאלה, לאקרובטיקה שם, אז עשיתי מגובה סלטה, אולי אני אצרף את התמונה, את הסרטון אם אני אמצא, מי שבאינסטגרם כנראה רואה את הדברים שאני מעלה מדי פעם, עשיתי סלטה אחורה מגובה, אני עושה את זה פיקס, אני עושה את זה שנים, מילדות, ופתאום כשנחתתי, אני הרגשתי, אמרתי לחבר שבאיתי, אמרתי לו, אוי, גב התחתון, כאילו, ואז לא יכולתי כאילו לעשות יותר את הסלטות האלה, ואז זה החלים לי, כאילו, זה החלים לי, והתמודדתי עם זה טוב, ואז אני עוד פעם נזכר שאיזשהו סשן של טיפוס, הייתי מטפס בדרך כלל בימי שישי, והייתי חוזר, ואז כאילו שישי שבת ראשון כזה, הייתי כואב לי, ואז היה עובר, אבל פתאום באזור דצמבר, זה כאילו נתקעב/נתפס, וזה לא עבר, איזה שבועיים וחצי, 3, אשכרה לא יכולתי לזוז, אז איך באמת צלחתי את האתגר הזה, לא רציתי להפסיק, בקטע טוב, כאילו התלבטתי כמובן רגע להפסיק, לא להפסיק בסוף משהו פיקוח נפש דוחה שבת, אז מה כן עשיתי? אז העברתי את כל האימונים, עדיין עשיתי אימון בחוץ, עשיתי אימון בפנים, שתיתי מים, קראתי ספר, עשיתי תמונה, follow a diet, עשיתי הכל, אבל בעצימות נמוכה יותר, זה לא שהקלתי על עצמי, לא, עשיתי את האתגר במלואו, אבל את האימון, שוב, זה לא אתגר פיזי, כן? זה אתגר מנטלי, אז אשכרה יצאתי לחוצה, ועשיתי הליכה, ואני יודע שבסוף היה להתמסכן, לשבת כל היום במיטה, היה פחות עוזר לי. מה שעוזר זה יותר טיפה להיות בתנועה, למרות יש לי דקירות, זה יקרין לרגל, מי שיודע רגע, שתי בלטים פה בגב התחתון, וזה חדש, זה פעם ראשונה קורה לי כאילו. אולי יש המון אנשים אפילו קרובים שמסתכלים ולא יודעים, הם נחשפים לזה בפעם ראשונה עכשיו. יש לי עוד הרבה דברים לדבר איתכם, אז אני ככה אתקדם, אז פשוט העברתי את כל האימונים לאימונים בחוץ, זה היה אימון יותר רגוע, זה היה אימון הליכה, אבל הליכה לי יותר איטית, פתאום בנובמבר, כל נובמבר עשיתי 326,000 צעדים, באחת תחלקו את זה בימים, אתם תראו כמה צעדים פר יום עשיתי, וזה בלי שישי שבת, כי בשישי שבת, אני שומר שבת, אז אני מוריד את השעון, וזה בלי שישי שבת, 326,000 צעדים. בדצמבר עשיתי 200 ומשהו, 280, 270, משהו כזה, הורדתי עומס, אבל עשיתי את האימון, הלכתי, ובבית, כשעשיתי את האימון בבית, עשיתי אימון של, אפשר לעשות, אתם יודעים, שוב, זה אתגר מנטלי, לא אתגר פיזי, אז אפשר לעשות אימון של יוגה,
אימון של מתיחות, אימון של רגע לעשות קצת בטן, לעשות קצת, יש לי גם הליכון כזה שמתקפל, זה דרך אגב שולחן שהוא עולה, זה הסטאפ שלי שאני עובד איתו, שסוחר איתו, סטאפ עולה ויורד, אז יש לי פה הליכון שאני יכול לשים וללכת קצת ולהזיז את הגוף, ודברים כאלה, וככה צלחתי את זה, ולאט לאט אחרי שבועיים וחצי הרגשתי שיפור, ואז לאט לאט גם התחלתי לחזור לחדר כושר, ולהשתפר ולהתחזק, ואני תמיד חזק פה בראש, ואני יודע שאני אמשיך כמובן להיות פעיל, ואני אצטרך לחיות עם זה, וכמובן לשפר את האזור, ושזה אני ברפואה משלימה, ובפיזיותרפיה ודברים כאלה. יפה, בואו נתקדם. זרקתי פה גם סוגיה שאני שומר שבת למי שמכיר ולא מכיר, אז באתגר הזה, חלק מהקשיים שהיו לי זה ימי שישי היו יותר עמוסים לי כי שבת נכנס ב4:15, דברים כאלה, אז הייתי צריך לדחוס הכל ולקום מוקדם יותר שיסיים את הדברים, כי שוב, אני לא יכול לעשות אימון אחרי אימון, 45 דקות של בחוץ, ואז 45 דקות של בפנים, אי אפשר, צריך לחכות מינימום 3 שעות בין האימונים, אז פשוט זה נדחס לי, ופעם אחת, כי לפעמים אנחנו עושים שבת, זה הבית שלי, שבת בבית, אני ואשתי, ולפעמים היינו עושים שבת אצל ההורים של אשתי, אז כאילו, זה היה לחוץ מבחינת זמנים, אז הייתי צריך לתכנן את הזמנים יותר טוב, הייתי צריך להיות על הדברים, לראות שממש אני בלוז, ולבצע את המשימות, ולעשות, לג'נגל בין הדברים, ורק פעם אחת מתוך ה-75 ימים יצא לי שהייתי צריך לעשות את האימון השני, ספציפית את האימון בחוץ, בתוך שבת, אוקיי? כאילו, זאת אומרת, עברנו את היום, היו כל מיני בלטנים, היו כל מיני דברים, ואז עשינו את ארוחת בית כנסת, ארוחת שישי, כולם המשיכו לעוגות, לדברים, לבלגנים, חביבי, אני צריך לצאת לאימון. אז עברתי לבגדי ספורט, ויצאתי פשוט ועשיתי 45 דקות, של הליכה, של אימון, של דברים רציניים, ופשוט חזרתי, התקלחתי והמשכתי לספר ודברים כאלה. אני סיימתי 4 ספרים באתגר הזה, משהו שגם היה לי קשה לעשות, למה? אתם רואים אותי בחור כזה סגנוני, שרמנטי, איש עסקים, נשוי, סוחר ימים מקצועי 10 שנים בפניסטוקס, אבל ספרים זה משהו שכל הזמן היה לי קשה לבצע ולעשות, הייתי משתעמם, הייתי קורא שורה, הייתי ממש קורא, לוקח שורה, חוזר לשורה, כאילו עוד פעם, הייתי משתעמם. יכול להיות כי אז לא קראתי את הספרים המתאימים, זה גם יכול להיות. יכול להיות גם צריך להכניס את זה להרגל, ואז כאילו אתה עוד יותר נכנס לזה. אז האתגר עצמו הכניס אותי למומנט מאוד מאוד טוב של ספרים, זה משהו שגם אני לוקח, התאמנתי כל החיים, כן? אני אוהב ספורט מאוד מאוד מאוד, מים אני שותה כל החיים, והקריאת ספרים זה משהו שנכנס לי ואני אקח את זה גם קדימה. 4 ספרים, מה שלא קראתי כאילו 5 שנים, כן? לא קראתי 4 ספרים, כאילו ברור שקראתי פה ושם, אני קורא ואני אוהב טכנולוגיה ודברים כאלה, ואם הייתי צריך משהו נקודתי, הייתי קורא ולומד נקודתי, איזה פסקה, איזה 7 עמודים, אבל לקרוא 4 ספרים רצופים כל יום 10 עמודים, והייתי קורא טיפה יותר מ10 עמודים, ולהבין וליישם ולהפנים, משהו שעשה אותי בן אדם יותר טוב ובן אדם יותר חכם, זה משהו שהייתי ממליץ עליו, כן? אז סיימתי 4 ספרים, זה כאילו, זה מטורף, זה משהו שלא סיימתי אפילו בכמה שנים רצוף, ועכשיו אני מתחיל לו כבר עוד ספר ודברים כאלה, ואני כאילו סיימתי את האתגר. בסוף אני אדבר איתכם גם האם יש המשך לתוכנית, יש את ה-Live Hard, שזה פרויקט של שנה שלמה, האם אני ממשיך, האם אני לא ממשיך, נצטרך לגלות בסוף הסרטון. אוקיי, בואו נדבר, יש לי פה רשימה שנייה, לא הייתי חייב לעשות את זה תוך כדי ב-75 ימים גם ככה קשים. יש לי פה את הרשימה, אמרתי לכם ששתי אימונים, תמונה, מים, על המים לא דיברתי בפני עצמו, זה קושי היה בפני עצמו, 3.8 ליטר מים כל יום, כמובן אפשר קפה ותה, אבל זה לא נכלל, זה לא כלול בכמות המים שאני צריך לשתות, אפשר סודה וזהו, כאילו אסור את דברים אחרים, אבל זה לא כלול ב-3.8 ליטר. גם אם הייתי רוצה שק חלבון,
לא הייתי יכול לקחת את המים האלה, לשים בשק חלבון ולשתות שק חלבון ולהגיד שזה כלול ב-3.8, לא, זה בפני עצמו. אז אשכרה, ביום יום לפני האתגר, הייתי מסיים, אני אוהב סודה, הייתי מסיים סודה, בקבוקים של סודה, כאילו ממש של 1.5 ליטר, תופר אותם, פתאום אחרי ה-75 ימים, השישייה, כאילו אולי בקבוק אחד הלך משם ב-75 ימים, כי הייתי אולי מפנק את עצמי בסוף היום שהייתי מסיים את המים, את ה-4 ליטר, הייתי שותה קצת סודה, אבל כבר לא היה לי איפה, והייתי הולך לפיפי כל הלילה, אז הייתי צריך לסיים את המים, לתזמן את זה, לסיים את זה עד 6 מקסימום. היו לי ימים שגם הייתי מסיים את המים ב-11-12 בלילה. כן, אני צריך לסיים את כל המשימות, עד שאני הולך, זה לא עד 12 בלילה, עד שאני הולך לישון. כן, גם אם הלכתי לישון ב-2 או ב-1, לא הייתי הולך לישון בשעות האלה, כן, זה מטורף, אני כבר בן 33, כן? אני הולך לישון מוקדם יותר, כן? יפה, אז גם ככה כל הדבר הזה פאקינג קשה. למה הקשיתי על עצמי? תסבירו לי, למה הקשיתי על עצמי? הוספתי עוד משימות. בואו נתחיל להיכנס למשימות, ויש כמה משימות שבאמת לא רציתי כל כך לשתף אתכם, כאילו, זה קצת להראות חולשה שלי, אבל אם מישהו מתמודד עם זה, ואני יכול לעזור טיפה, אני על זה. אז מה הוספתי לכל המשימות של ה-75, למשימות שלי, ואם הייתי נופל גם דרך אגב לא ציינתי, יכול להיות כן ציינתי, אם באיזשהו יום, גם ביום 74, או ביום 17, או ביום 12, או ביום השני לאתגר, פספסתם איזושהי משימה, הכל מתאפס, חוזרים מההתחלה, day one, אז גם אם הייתי נופל במשימות האישיות שאני הוספתי, שהן לא קשורות לאתגר, הייתי מאפס את עצמי, אבל הייתי על הדברים כמו שהבנתם, אני לא רוצה להתחיל ולא רציתי להתחיל את זה מההתחלה. אז הוספתי הדבר הראשון שהוספתי זה שעה ראשונה אחרי הקימה ללא טלפון בכלל. למה הוספתי את זה? כי כמו שאמרתי לכם, אני בן אדם כמוכם בדיוק כמו אותו שיער, אותו ידיים, אותו ראש, אותו מוח הישרדותי. והייתי לפעמים קם וישר, ממש, אני שונא לישון עם הטלפון לידי, אז לפעמים הייתי קם וישר, כאילו כזה, מה התלמידים שלחו לי, מה העסקאות שהם לקחו, להגיב להם, כאילו בקטע טוב, לא בקטע לא טוב, כי אני אוהב את מה שאני עושה, מה יש באינסטוש, מה זה, מה פה, מה שם, מה טיקטוק זה, טיקטוק בשירותים, ואני יודע, כאילו גם אתם יודעים שזה לא טוב, זה לא טוב, השעה הראשונה שאני הולך, שאתה קם, וכשאתה נרדם, יש כל מיני דברים במוח, ותיקחו את השעה הראשונה לעצמכם, אתם יוצאים לעבודה, אתם עושים דברים, אתם יוצאים ב8 לעבודה, ב7 לעבודה, תקומו טיפה לפני, את החצי שעה, השעה הראשונה, תיקחו לעצמכם, זה כל כך טוב וכל כך רגוע, לא, אני זוכר שהייתי בקבע, כל כך שנאתי את התקופה הזאת, כאילו אהבתי אותה, אבל שנאתי את טוב, לא כזה אהבתי אותה, כזה יצאתי, שם התחלתי גם ללמוד את כל העניין של שוק ההון, והתחלתי להתנסות, והתחלתי עם תיקי לייב, אבל אני גודש. לא הייתי ישן טוב, הייתי קם ב5 בשביל לנסוע איזה 120 קילומטר לכיוון, וזוכר הייתי קם וישר לטכנולוגיה ולטלפון ולהתארגן, שנאתי את זה, וגם כשאני עושה את זה היום, זה מזכיר לי נשכחות, פשוט אני יודע שזה לא היה טוב, היום אני, ובאתגר עצמו, הייתי מתעורר, שם פה בשעון שעה שאני בלי הטלפון, וזה עשה לי כל כך טוב, והתחלתי את היום ברגוע יותר, סידרתי את המיטה, הייתי קצת עם אשתי, קצת מתיחות, קצת זה, אולי אפילו הייתי תופר את האימון הראשון בבית או בחוץ, בלי הטלפון, והנה קוריוז מצחיק שאני נזכר תוך כדי, אז תחשבו, היו ימים שהייתי יוצא לאימון הראשון, ממש מוקדם, בכיף, כאילו אני עובד מהבית, כן, אני סוחר, והשוק נפתח רק מאוחר יותר, אז מה אני צריך לקום מוקדם בכלל, אבל אני אוהב את לקום מוקדם, אני עושה כל מיני דברים, וזה כיף, אז תחשבו, הייתי בשעה הראשונה בלי הטלפון, אבל הייתי צריך לצאת מהחניון תת-קרקעי ולפתוח את השער, אבל אני הייתי כל כך קשה עם עצמי
לא הייתי יכול לגעת בטלפון הזה, איך אני אפתח ב-5:30 בבוקר לפעמים, ב-6 בבוקר, איך אני אפתח את השער, אז הייתי אשכרה מחכה עם האוטו ליד השער שמישהו יעבור ויפתח לי, כאילו הייתי כל כך קשה עם זה, בקטע טוב, לא הייתי רוצה לגעת בטלפון. איזה קטעים מצחיקים שאני נזכר עכשיו תוך כדי. אוקיי, אז זה כל כך עוזר, תעשו את העניין הזה, בלי שום קשר לאתגר, שעה ראשונה, ללא טלפון אחרי הקימה, אתם קמים, אל תהיו בפאקינג טלפון, זה לא המשמעות שלנו בתור בני אדם, גם איך אנחנו כל היום סביב טכנולוגיה, סביב הטלפון הזה, תשתחררו מזה, זהו, אני רוצה להתקדם לסעיף הבא בתור, יש לי עוד מיליון דברים לדבר איתכם עליהם, ואני לא יודע כמה דקות אנחנו כבר מצלמים, שלוק מים וחזרנו. סעיף נוסף שנעבור עליו ממש מהר, רשום לי פה כזה לצחצח שיניים פעמיים ביום, פלוס מקלחת כזה פעם ביום. למה אני רושם את זה? למה הגדרתי את זה כמשימה? כי תבינו אותי רגע, אני שוב בן אדם כמוכם, לפעמים אחרי יום טוב ויום קשה ויום ארוך של הרבה ליוויים, של הרבה פגישות, של הרבה זומים, של הרבה תלמידים, הרבה עסקאות, הרבה גרפים, ביום יום יש פה מיליון גרפים, ולפעמים אנשים סוחרים באים אליי לפה, ואני מפגש איתם, ואני עושה עוד כל מיני דברים, הייתי כזה, ואולי לא היה לי כוח להתקלח, אולי אין מה לעשות, אני בן אדם, כן? לא הכי קל לי לשתף את זה, זה לא שהייתי מסריח, כן? אבל טוב, אני אתקלח בבוקר, טוב, אולי לא היה לי כוח לצרצר את השיניים של הלילה, פעם, אז פשוט רציתי שזה יהיה ממש קבוע, ואני רוצה לדאוג לזה, אז שמתי את זה כמשימה לפני עצמו, אז ממש כאילו דאגתי שזה יקרה. רשמתי 75 ימים ללא שמן קנולה, זה משהו שרציתי ממש לשים דגש על זה, רשמתי גם כזה 80-20 ולא להיות פנאט וגרזן על הדבר הזה, כי יש מקרים שאולי אני לא אצליח לשלוט, כי אולי ההורים של אשתי, של טופז, הכינו איזה משהו עם קנולה, ואני לא הייתי יכול להיות ממש על הדברים, כי אני לא יודע איפה יש מה, אבל כן הייתי על הדברים, אבל לא הייתי גרזן על זה, הייתי כאילו כי יש דברים שאנחנו לא יכולים לשלוט בהם, אוקיי? אז כן הייתי על הדברים, כי הייתי בסוף בתפריט ודברים כאלה, אבל רציתי לשים לב, באמת שאלתי, באמת בדקתי, באמת, כשקניתי דברים, הסתכלתי שזה לא שמן, לא שמן צמחי ולא קנולה, ושאלתי את ההורים שלהם, ואמרתי להם, אם אתם מכינים עם זה, אני פשוט לא אוכל, הכל טוב, ואז הם הכינו עם שמן זית, וזה היה בריא יותר לכולם, זה כן משהו שככה, תהיו, אם משהו עושה לכם טוב, ואתם רוצים להשיג משהו, אתם רוצים לעשות משהו, הכל בסדר, אתם יכולים להגיד את זה, אם לא מתאים להם, הם לא יעשו, ובסוף אתם רואים, כולם כאילו, בסוף כולם היו יותר בריאים בזכותי, או משהו כזה, כן? לפני שאני ממשיך, גם איך הכנסתי את אשתי, תוך כדי נפתח לי עוד דברים ועוד דברים, שעברתי באתגר הזה, זה סך הכל, זה בסוף זה סך הכל 75 ימים, זה כלום, אז זה 75 ימים של day in and day out, ממש הייתי קונסיסטנטי על הדברים, עקבי, האימונים, הכל. אז איך הכנסתי בכלל, איך הסביבה שלי, ואיך הכנסתי את אשתי, להיות איתי באתגר, להיות טיפה יותר בריאה ודברים כאלה, כן בכוונה תחילה ולא בכוונה תחילה, אז ככה, אז קודם כל התמונה, הייתי מבקש ממנה מהיום הראשון, ביקשתי ממנה לצלם אותי לתמונת מעקב, לאט לאט הכנסתי אותה, היא עושה ספורט, היא רוקדת, היא עושה אימונים ודברים כאלה, אבל ביקשתי ממנה לצלם אותי כל יום את התמונת מעקב, ויום ראשון, שבוע ראשון, 7 ימים, 10 ימים, שבועיים, 20 יום, 30 יום, זה לא הזיז, היא צילמה אותי, אבל פתאום היא רואה שינויים גם בגוף שלי, למרות שזה לא אתגר פיזי, זה אתגר מנטלי. ופתאום היא אמרה לי, ממי, אני אלך יצא איתך להליכה. ממי, בוא נעשה את האימון הזה ביחד. פעם אחת גם יצאנו להליכה בגשם, צילמתי את זה בסטורי, היה כיף. פתאום היא אומרת לי, בנוסף לריקודים, היא רוקדת, אני רוצה לעשות פילאטיס, בוא נרשום אותך לחוג הזה, בוא נרשום אותך.
אז אוטומטית הסביבה שלי, והסביבה שלי זה כרגע אשתי, הסביבה הכי קרובה, כי אנחנו פה בבית, היא הייתה יותר פעילה, וזה היה כיף לראות את הדברים האלה. אז בואו נחזור פה לרשימה הנוספת שאני עשיתי לעצמי. אז אמרתי, האחרון שדיברתי עליו זה ה-75 ימים ללא שמן קנולה. אני גם אמשיך עם זה עכשיו, שוב, לא גרזן ולא פנאט, כי אי אפשר לשלוט בהכל, אבל אני אראה על הדברים, כי זה מאוד מאוד חשוב לי. מי שיודע שמן קנולה זה, כאילו, איך זה מיוצר ומה זה נועד, פשוט לא. סעיף נוסף, כל יום לפני השינה, להכין לוז מדויק לגבי העשייה של מחר. זאת אומרת, היו לי ימים בעבר, לא באתגר עצמו, שאתם יודעים, אני קם וזורם עם היום, כאילו אני יודע שכמובן יש בולטים חשובים שאני צריך לזכור, אז יש לי את הפגישות עם התלמידים, פגישות בליווי, יש לי את האימון שלי, יש לי את הבולטים החשובים שאני צריך לאכול את ארוחת בוקר, שאני בדרך כלל לאכול אותה כזה ב-12 פלוס, בין 12 ל-2, את הארוחה הראשונה של היום וכן הלאה וכן הלאה, אבל היה הרבה שעות מתות, היו דברים מתים, כי בסוף יש לי המון זמן פנוי בקטע טוב, כי אני סוחר יומי שיודע מה הוא עושה, אז היה שעות מתות שטיפה טלוויזיה, כאילו טיפה יוטיוב כזה, טיפה זה, טיפה פה, טיפה שם, אז כל יום להכין לפני השינה, להכין לוז מדויק לעשייה של מחר, ממש יושב על הדברים, הקלנדר שלי, אמנם לא עמוס, אבל אני יודע שברובריקה הזאת אני עושה גישה, ברובריקה פה אני עושה את האימון הראשון, פה אני עושה את האימון השני, בין לבין אני אוכל, אחרי זה אני סוחר בעצמי עם הסוחרים בדיסקורד, ואחרי זה יש לי עוד גישה, אחרי זה יש לי את הדי תשובי עם אשתי, ואז זה עושה סדר ועושה שכל ואני משיג יותר דברים, כאילו זה היה סעיף מטורף שהוספתי, הוספתי גם עוד סעיף, שכל מוצ"ש או שישי, אני מכין לוז מדויק לשבוע הקרוב. זאת אומרת, כל תחילת שבוע, כל סוף שבוע, אני מכין לשבוע הבא, לוז ממש מדויק של ממש איפה אני עושה את האימונים, איפה אני אוכל, איפה הפגישות שלי, ממש מכין את הלוז קדימה, ואז היה לי כל כך פשוט. כמובן, טיפה זה השתנה כל הזמן, אולי טיפה קמתי טיפה יותר מאוחר, טיפה יותר מוקדם, ואז הזזתי את זה באותו יום, אבל היה לי את הבולטים המרכזיים שאני צריך לעבוד איתם, אז אני שמח מאוד שהוספתי רשימה נוספת לעצמי, לאתגרים של עצמי, אבל זה לא עשה את האתגר יותר קל, זה עשה אותו פאקינג יותר קשה, אבל זה עשה אותי בן אדם יותר טוב ויותר פרודוקטיבי. שתי סעיפים אחרונים ברשימה הזאת, ואז אני אעבור למחברת. הוספתי פעם בשבוע ביזנס פלז'ר עם עצמי. מה זה ביזנס פלז'ר? בעבר הייתי יותר, מי שנמצא בליווי האישי ומי שפעם עבר תחתיי ועשה איתי פגישה ולמד אצלי ודברים כאלה, הוא יודע כמה אני נותן את הנשמה, כמה אני משקיע בתלמיד, בבן אדם, בלקוח, שישיג את התוצאה, כי בסוף ההצלחה שלו זה גם הצלחה שלי, אז כמה הייתי נותן מעצמי, והייתי כאילו, הייתי בתוך העסק, כל הזמן בפגישות, בלסחור עם התלמידים, זה בסדר גמור, זה מבורך, זה בסוף אני מצפה, כשאני גם רוכש משהו, ואני הלקוח, שאני אקבל את הדבר הזה, את הצד השני, אבל פחות הייתי עובד מלמעלה על העסק, אוקיי? כי בסוף בשביל להגדיל את התלמידים יותר טוב, ולהגדיל יותר תלמידים במחזור אחד, ודברים כאלה, הייתי צריך להגדיל את עצמי, להגדיל את העסק, אוקיי? אז הגדרתי פעם בשבוע ביזנס פלז'ר מחוץ לבית, וכל פעם במקום אחר. אז פתאום זה גרם לי, פתאום אני צריך לתאם בלוז השבועי, פעם בשבוע שאני אוכל בחוץ, לפני אימון, אחרי אימון, לא משנה איפה שזה יצא ככה, וממש יושב עם עצמי, עם מחברות, עם לפטופ, ורואה מלמעלה איך אני מגדיל את עצמי, איך אני מגדיל את העסק. ופתאום התחילו לצוץ לי, פתאום לא הייתי בתוך העסק, וממש כאילו נותן את השירות, ואני אוהב את זה, כן, אבל פתאום, אוקיי, אני יכול להוציא את המוצר הזה, אני יכול להוציא את השירות הזה, אוקיי, אני יכול לססטם את זה, אני יכול להגדיל את הדיסקורד, אני יכול לתת להם
יותר, ופתאום אני יכול להוציא יותר, דברים מטורפים, אז זה גם סעיף מאוד מאוד חשוב שהכנסתי, וכל שבוע סימנתי פה שהלכתי לביזנס פלז'ר, משהו, תראו, זה אשכרה מלא, זה מטורף, זה לא היה מלא, כל יום לקחתי, הנה, המרקר, המרקר שלי, הצבע ירוק, אני אוהב את הצבע הזה, בגלל זה אתם רואים עם כל הלוגו שלי, כל הדברים, זה ירוק, אז זה בגלל זה, וגם בסוף הנרות יפנים, הדולרים הם בירוק, הרווחים הם בירוקים, אז כאילו כנראה איפשהו מראש נמשכתי את זה לתחום הזה, לא סתם ככה, כן? הסעיף האחרון שהוספתי לרשימה שלי, ושוב, מאוד מאוד קשה לי לחשוף את זה, זה לא איזה משהו ביג דיל, אבל זה מראה איזושהי כנראה חולשה אצלי, שזה בסדר, זה מראה לכם שאני גם בן אדם, אני גם עובר כל מיני דברים, ואני מתמודד איתם, אני גדל בתור בן אדם, בתור אישיות. אז ככה, עקב זאת שאני מנסה למתוח את זה, אבל אני מנסה להגיד את זה הכי נכון שיש. בגלל שאני סוחר יומי, ואני מגדיר את עצמי למוצלח, וכמובן אני משתפר כל הזמן, ואני 10 שנים בתחום, היה לי המון זמן פנוי, וכמובן, שוב, הייתי לפעמים כמה מתי שאני רוצה, הייתי הולך לאימון מתי שאני רוצה, הייתי עושה 3 אימוני כוח, ומדי פעם אני יוצא להליכה, והיה לי הרבה זמן פנוי, אז מילדות, זה איזשהו ג'וק שנכנסתי מילדות, הייתי אוהב לשחק במחשב, אוקיי? וואו, אנדרה, הנה זה הסוד שלך, so fucking shit, כאילו, so fucking what, כן? אבל זה היה מגיע לרמה שאולי הייתי מכור, את האמת שלא הייתי מגדיר את זה ככה, כי מי שבאמת מכור הוא היה משחק הרבה יותר ממני, אבל כן הייתי משחק המון, כי תחשבו, שוק ההון, הבורסה האמריקאית, אם אנחנו מדברים, אני לא רוצה להיכנס להסיט את השיחה, הפרה-מרקט נפתח ב-11, אבל בדרך כלל הייתי סוחר ב-2, או בכלל מ-4.5, מהפתיחה עצמה. אז שימו לב, אז כמה זמן, אז אוקיי, אז קמתי ב-7, קמתי ב-9, לא משנה, היום שלי פנוי, אני מ-2019, ב-2019, הפעם האחרונה שהייתי בעבודה, אשכרה בעבודה, כאילו עבדתי בדל, בחברת מחשבים, זו הפעם האחרונה שהייתי כאילו זה, ואז התחלתי לסחור, כמובן לפני, וזו הפעם האחרונה שהייתי שכיר, ואז התחלתי גם ללמד את זה ודברים כאלה, אז כאילו אני חופשי מה שנקרא, אז גם אם הייתי קם ב-9 והייתי הולך לאימון ב-10, פתאום יש לי זמן עד 4, עד 4.5, עד שאני עולה עם התלמידים, אז המון פעמים זה היה שואב אותי, ושוב, לא הייתי ברמה של, אולי אם מישהו מהצד היה מסתכל היה אומר שכן, אבל אני יודע שיש המון אנשים שיותר גרועים, אז בסוף למי אני משווה את עצמי, אני רוצה להשוות את עצמי לאנשים יותר גדולים, אני רוצה להשוות את עצמי לאנדרים העתיד, אז כן, אז בזמן הפנוי הייתי אולי שורף יותר את הזמן בכל מיני משחקי אונליין ודברים כאלה, אז אשכרה שמתי לעצמי בולט פה, אין משחקי מחשב בכלל, משחקי טלפון, משחקי מחשב ודברים כאלה, אנדרי, שמתי ליד כל סעיף קטן, אנדרי, בוא תנצח את המשחק החיים, את משחק העסקים, את משחק המסחר, תאמין לי, זה הרבה יותר כיף. זה כשברגע לפני שעשיתי את האתגר, אמרתי, טוב, אני רוצה להוסיף לעצמי עוד משימות. ואמרתי, רגע, מה אני רוצה להשתפר בחיים? אז זה אשכרה, זה גם סעיף מאוד משמעותי עבורי, 75 ימים, שבכלל לא נגעתי בשום דבר, וזה כיף גם לחשוף את זה, שאולי מישהו אחר מתמודד עם זה, או שמישהו אחר מתמודד עם עוד משהו אחר, כזה או אחר, והוא רוצה להפסיק לעשות את זה, זה אפשרי. זה לא כזה תורם לחיים, ברור שאפשר, שוב, אני לא נגד איזה בירה פה ושם, אני לא נגד איזה כוס יין, ואני לא נגד איזה משחק טוב, אחרי עשייה טובה, ואחרי, לא נגד ג'אנק פוד, אפשר איזה פיצה ודברים כאלה, אבל כשזה עובר את הגבול, זה עובר את הגבול, איך יודעים אם זה עובר את הגבול? הבן אדם עצמו יודע אם הוא עובר את הגבול או לא עובר את הגבול. היו ימים שהייתי משחק
ופאקינג לא שותה מים, או פתאום רב עם אשתי, כי קורה משהו, כי אני המון זמן פה בחדר, ולא בקטע שהיא אומרת לי משהו, בקטע שפתאום התקשורת נהיית גרועה יותר ודברים כאלה וזה, אז רציתי לקחת את זה לתשומת לבי. כוכבית לגבי הדבר הזה. מי שיצא לו לשחק במחשב, ניקח משחק מסוים, אז בשביל להשתפר במשחק הזה, צריך מאוד מאוד לעצב את הדמות ולהשתפר, וכל הזמן למות ולקום מחדש ולהשתפר. אז דרך אגב, מי שמשחק ומישהו מוצא את עצמו בסיטואציה הזאת, הוא יכול להיות גם סוחר מאוד מאוד טוב, אוקיי? כי להגיע למשמעת שאתה שחקן מאוד מאוד טוב בדמות מסוימת, זה כאילו, זה אנשים משחקים ימים שלמים, שנים, חודשים שלמים, שנים, אז כל כך השקעה בלהיות ממש ממש טוב מדמות מסוימת, לא רוצה לזרוק לכם שתדעו איזה משחקים שיחקתי. אז אם הוא ייקח את אותם השעות וישקיע בללמוד את הגרף, ישקיע בללמוד את הנרות היפנים, ישקיע בללמוד את הפרייס אקשן, את עולם הפני סטוקס, את עולם האסטרטגיות, את הניהול סיכונים, הוא יסוחר גם מאוד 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 חזק ויגיע באמת, יעשה הרבה כסף כשהוא יעשה את זה נכון. אז פשוט לקחתי את הפוקוס והזמן ואת ההשקעה של הדבר הזה, שמתי את זה, הלבשתי את זה על השקעה על הזוגיות, השקעה על העסק, השקעה על התלמידים, השקעה על הזמן המסחר שלי, השקעה על לקרוא ספרים, וזה פשוט פינה לי המון זמן. אני רוצה לדבר איתכם על עוד משהו, תוך כדי אני נזכר, אני מדבר איתכם סופר פרי סטייל, גם ב-follow a diet, אני צריך להחליט על איזושהי דיאטה מסוימת ביום הראשון, בוא נראה שהרמקול עובד בכלל, כן? עובד. המיקרופון. ב-no alcohol ו-no cheat meal גם היה משהו קשה, כי בסוף אני אוהב גם, אתם יודעים, המבורגר, ואני אוהב פיצה אחרי יום ככה של הסייג, אחרי אימון, ומותר לי, אז עשיתי חיתוב לפני האתגר, והייתי פיט, אבל פעם בשבוע מותר לנו ג'אנק פוד, ומותר איזה פיצה אחרי אימון כוח ודברים כאלה. היה קצת חסר, היה קצת קשה, אולי בשבוע, שבועיים הראשונים, אבל פתאום אתה מתחיל לראות קצת תוצאות, פתאום אתה מבין שאתה לא צריך את הקוביית שוקולד הזאת, ופתאום אתה מבין שאתה לא צריך את הבירה הזאת. יכול להיות, אני עדיין לא שתיתי אלכוהול, נגמר האתגר, היום השישי לחודש, שאני נמצא לכם, השישי לראשון 26, סיימתי ברביעי לראשון את האתגר, אני לא רואה את עצמי, אנחנו עושים הזמנות אונליין כל שבוע, ואשתי שאלה, רגע, להזמין לך משהו, להזמין לך איזה בירה, איזה יין לקידוש, אמרתי לה, לא, כאילו, אני לא מרגיש שאני צריך את זה, אמרתי, כאילו, כזה שהייתי באמצע האתגר, אמרתי, אולי אנחנו אוהבים גם ללכת לקווים, ליקב, אמרתי, אולי בסוף האתגר אני רוצה כזה, את העוגה, יש איזו עוגת שוקולד שהיא מכינה מאוד מאוד טעימה עם בננות, אמרתי, אולי תכיני את זה, אני פינטסטי על זה, ואמרתי, אולי נלך ליקב, אנחנו אוהבים את יקב אמפורה, וממש כיף שם, ויש שם דברים גבינות טבעוניות, אשתי היא טבעונית, ויינו טובים, ויש שם מדירה טובה, אולי אני אפנק את עצמי ואני אלך לשם, פתאום אני לא מרגיש צורך, כאילו יותר מדי, ואני לא מרגיש צורך. אתמול, בחמישי לראשון, אתמול הזמנו פיצה, היה לי קצת חשק, לאשתי קצת חשק, אמרתי, לא אכלתי 75-80 יום ג'אנק פוד, בואי נזמין פיצה. ואני זוכר לפני, אני סופר אהבתי, ספציפית פיצה גם, ספציפית מאותו המקום, מאותה החברה, ואכלתי אתמול, לא הרגשתי שזה ממלא אותי, כאילו, פיזית זה מילא אותי, כן, אבל זה לא היה לי טעים כמו פעם. אז זה הוריד לי את הרמת מינון, האתגר הזה חישל אותי קצת, חישל אותי הרבה, הוריד לי את המינון במתוקים, הייתי אוהב אחרי כל ארוחה, לסיים במתוק, הייתי אוהב אולי עם הפיצה איזה בירה,
היו גם מלא אירועים, היה ראשון לראשון, נכון? כאילו נובי גוד ודברים כאלה. הלכתי לישון מוקדם בשביל לקום לאימון, לא שאני חוגג את זה ביום יום, כן? אבל היו בשבתות אצל ההורים של אשתי, הרבה אנשים שהציעו לי בירה ויין, כאילו זה מבורך, אני לא אומר לא, ואני לא שופט אותם שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, ואיזה וויסקי טוב, ועכשיו היה איזה אירוע וזה על האש, שכולם נהנו ואני בסדר, הייתי עם המים שלי, הכל טוב, אכלתי בשרים, אכלתי זה, אכלתי סלטים, לא התפוצצתי יותר מדי, גם לא אכלתי אוכל, לא צריך לאכול אוכל טעים מדי, כאילו אנשים לפעמים היום בתאוות, זה משחקים, אוכל, מלא, אני לא מדבר אפילו על פורנו וכל הדברים האלה, ודברים, רגוע, קמים, בלי טלפון, רואים קצת השמש, גראונדינג, קצת הולכים לאימון, קצת עושים מה שאוהבים, היום אנשים בפקקים יותר מאשר עושים את מה שהם אוהבים ביום יום, זה משהו דפוק, אז תשנו את זה, כאילו אם אתם בגלגל הזה, במרוץ החברים, הדפוק הזה שאתם, כאילו שכולם נמצאים בו, שקלטתי את זה לפני 10 שנים, ואמרתי, טוב, איזה צעדים אני צריך לעשות בשביל לצאת מזה, וכאילו זה מטורף. בואו נדבר, אני ככה עברתי על הרבה דברים שרציתי לדבר איתכם עליו, בואו נראה מה שכחתי, רשמתי בכוונה נקודות. מה היה לי קשה גם בתוך האתגר הזה, זה שתוך כדי, אז אמרתי לכם, ישבתי הרבה על ביזנס פלז'ר עם עצמי, לפעמים גם עם אשתי, מה זה ביזנס פלז'ר? כל יום לא ישבתי בבית, ועבדתי פשוט על העסק, אמרתי, אני אפנק את עצמי, אני פעם הייתי במלון הזה, בלובי של מלון פה, במסעדה פה, במסעדה שם, בבית קפה פה, וממש לעבוד על העסק מלמעלה, וזה היה סופר כיף, ולמה היה לי גם קשה עם כל המשימות תוך כדי, כי שמתם לב, יש לי פאקינג 2 דפים של פאקינג משימות, אם אני נכשל, אני מתחיל מההתחלה, והייתי מתחיל מההתחלה, אתם לא מכירים אותי. אשכרה, הפסקתי לקבל לקוחות בקטע טוב, אמרתי להם, זהו, די, אין את המוצר הזה, אין את הליווי האישי X, ממש הייתי עושה ליווי אישי, אין. עכשיו אני בונה מוצרים חדשים, וכל ממש לשנה הזאת, אין את כל מה שהיה עד היום, ממש בניתי, עצרתי את כל המוצרים והשירותים וכל הדברים שהיו לי, אני ממש מתחלתי מההתחלה, והייתי צריך ללמוד כל מיני סקילים חדשים, אוקיי? בתור איש עסקים כמובן. אז להכניס את זה גם ללוז, איך לכתוב את זה, ואיך לכתוב מיילים, ואיך רשימת תפוצה, ודפי נחיתה, ולשנות את המוצר, ופתאום אני עובר מאחד על אחד לאחד לרבים, ולנהל את הדיסקורד, ולנהל את הסוחרים הקיימים, ודברים כאלה, היה סופר מאתגר, סופר כיף, אני עדיין ממשיך לעשות את זה, עכשיו טיפה התפנה לי יותר זמן, אז זה ככה גם לעשות את האתגר הזה, שאני לוקח 75 שנים מהחיים שלי, ועושה רק את האתגר הזה סופר קל, ההפך זה להכניס את זה, בתוך לוז מאוד מאוד עמוס וצפוף ופרודוקטיבי ולוז טוב, זה המשמעות החיים, זה להכניס את זה תוך כדי, פה אתה נמדד, לא עכשיו שאני פנוי ואין לי כלום, ולעשות רק את ה-75 ימים, ולעשות אימון וזה, ואני כאילו, צ'ק, סיימתי בשעה 2, זהו, אני משחק קצת, לא, זה לא המשמעות, אוקיי? יפה. הייתה לי גם תוך כדי חופשה בירושלים, יצאתי עם אשתי והמשפחות, ככה לחופשה בירושלים, לאיזה יומיים, לא משהו רציני, וזה גם תוך כדי שכאב לי אגב, ותוך כדי נכבה המחשב, שמעתי, אני אוהב לשמוע את הרעש פה, כמו שאני אוהב לשמוע רעש של מזגן בלילה, אז ככה החזרתי אותו ככה לפעולה, אז אני אומר, תוך כדי יצאנו לחופשה, ועדיין אני צריך לעשות את האימונים, אז מה, מי נגד מי? כמובן, בשמירה של התזונה, אין לי בעיה, בחדר אוכל שם, בזה, לאכול את מה שצריך, כמובן, אני לא אוכל ג'אנק פוד, אני לא אשתה אלכוהול, דברים כאלה, אבל צריך לעשות אימונים, אז הייתי קם לפני כולם, כי היינו, אמרתי לכם, באנו המשפחות, אז הייתי צריך לקום לפני כולם, לפני שכולם עשו את כל הלו"ז של כולם, את הנסיעה לפה, את ההליכה לשם, את הישיבה של כולם ביחד, את כל המשחקים, כל הדברים,
קמתי לפני, עשיתי פאקינג אימון ב-6 בבוקר, כשכולם ישנים בחוץ ברחובות ירושלים, עשיתי את ההליכה, כאב לי אגב, זוכרים, אמרתי לכם שהורדתי את המינון של האימונים, אבל עדיין עשיתי את האימון, כי סופר, כאילו, כשאני אומר שכאב לי, סופר כאב לי, מישהו יודע מה זה בלטים, ולי זה בא במפתיע, זה דקה, זה הקרין על הרגל, בקושי עמדתי סופר סופר עקום, לאט לאט זה משתפר, אני עדיין יש לי זה, אבל... והייתי צריך לעשות גם את האימון השני, אז פתאום מצאתי איזשהו חדר כושר כזה, זרוק כזה, שעם כניסה חד פעמית, אז עשיתי שם את האימון השני, אבל לא מפה לשם קבעתי תוך כדי, אז ידעתי שיש לי חופשה, אז יום-יומיים לפני, ישבתי על הלוז, וקבעתי וחיפשתי והתקשרתי, ויש לכם כניסה חד פעמית, ואפשר, ואיפה זה נמצא, אם זה קרוב למלון, וכל הדבר הזה זה התכנון הגדול, זה להיות על הדברים, זה להיות פרודוקטיבי, זה לא לבזבז זמן, זה להיות יעיל, זה להבין איפה אני יכול להכניס את זה, ואם הצלחתי להכניס את זה בתוך לוז, מצד אחד אני פנוי, כי יש לי זמן פנוי, ומצד שני אני מאמיס על עצמי בדברים טובים, כי אני רוצה עוד להתפתח בתור בן אדם, בתור בעל, בתור איש עסקים, בתור סוחר, זה תמיד בעשייה, אז זה להיות על הדברים, לתכנן אותם מראש, זה כאילו סופר סופר חזק, אז היה לי כיף לתכנן את הדברים האלה מראש. עברתי, דיברתי איתכם, איך צירפתי את אשתי במסווה לאתגר הזה. איך זה עשה אותי לסוחר ימי טיפה יותר האחד, מדויק, בעל סבלנות, ממושמע. שימו לב, כל האתגר הזה זה דיוק, זה חדות, זה להיות על הדברים, זה לעמוד במילה שהגדרתי לעצמי. גם הסרטון הזה, הוא היה ביומן עכשיו, למרות שסיימתי את האתגר, אוקיי? זה משהו שאני לא עושה ביום יום, אני מדבר איתכם סופר אותנטי, סופר רצוף, סופר, לא תכננתי דברים, רשמתי בולטים. אם זה רשום לי ביומן, אני מבצע. אם יש לי עסקה שאני יודע, ואני מחכה ואני סבלני, אני נכנס אליה, יש לי סטופ, אני יושב על הסטופ, או לפני, בשביל להיכנס לעסקה, אני סופר סבלני, בשביל לחפש את הסטאפ שלי, את האסטרטגיה שלי. אז זה עשה אותי יותר מדויק. זה עשה אותי יותר סבלני, לא שלא הייתי אז, אבל אני עוד יותר, כי עוד 10 שנים אני עוד יותר אהיה סוחר יותר טוב, נכון? ככה זה עובד, אז זה עשה אותי גם, וכך כל תחום בחיים שלי, והעלה לי את זה, ושיפר לי את זה, זה כאילו, אני לא אומר זה סתם, תעשו, אל תעשו את האתגר הזה, מה שאתם רוצים, אני בסוף עושה את הסרטון הזה גם בשבילכם, מי שרוצה לעבור את האתגר הזה, ומי שעובר את האתגר הזה, ויש המון אנשים שהם גם 9 to 5, כאילו שכירים, ועוברים את האתגר הזה, אז הם קמים לפני, ועושים את האתגר הזה, את האימון בחוץ, את האימון בפנים, אחד מהאימונים בבוקר, ואחד מהאימונים בערב, ויש אנשים שהיו עם ילדים, ויש אנשים בלי ילדים, ויש אנשים עם עסקים, והיו שם הרבה מתווכים, ויש אנשים כאילו כמוני, שטיפה יותר, כל אחד בלו"ז שלו, וכל אחד יש לו את הקשיים שלו, ועם מה שהוא צריך להתמודד, וזה היופי להתמודד עם הכל ביחד. וואו, הנה משהו שרשמתי, ולא דיברתי איתכם עליו. הליכה בפאקינג גשם, הייתה לי הליכה בגשם, אוקיי? לא באיזה טפטופים, הליכה אשכרה בגשם, אני תוך כדי תסתכלתי אם זה מצלם, וואו, כאילו היה גשם זלפות, ברמה שבאתי לצלם את זה, והטיפות מאוד מאוד לחצו לי, כאילו התחלתי את הסרטון וזה לחץ לי על הטלפון בשנייה נרתע, והטיפות לחצו לי על כל מיני מקשים, הייתי צריך להחזיר את זה לכיס, ואני תמיד, היו כמה פעמים שהיו גשם במהלך האימון שלי בחוץ, תמיד באתי, כאילו כמובן עם העיל וזה, בלגנים, אבל תמיד באתי עם מטריה קטנה כזאת ששמתי בכיס, אף פעם לא פתחתי אותה, כאילו רציתי, לא יודע למה, לא הרגיש לי נכון לפתוח אותה, לא נראה לי שיש איזשהו חוק נגד זה, למרות שלעשות אימון בחוץ, לנסוע לחדר כושר זה לא נחשב, לעשות אימון בחוץ בחניון התת-קרקעי זה לא נחשב, זה לא בחוץ, זה תחת קורת גג, זה לא נחשב, צריך לעשות איזה אשכרה בחוץ,
פשוט רציתי להיחשל, כן, אומרים את זה ככה, רציתי פשוט למנוע טיפה יותר, ובסוף להבין שזה לא היה כזה גרוע, עברו 45 דקות. נכנסתי לאוטו, אני כזה, טוב, כאילו, אני רוצה עוד, give me more. בגלל זה אני רגע נדבר עוד מעט על ההמשך, אם אני ממשיך, אם אני לא ממשיך. אז היה את אחד הכיפים, גם מה היה כיף, שאשכרה, אני מוצא את עצמי, לבד, בחוץ, ב-11 בבוקר, אני לא יודע, הולך בגשם, לבד, ואין אנשים מסביבי, אין אנשים מסביבי, עם מטריה אפילו, אוקיי? בדרך כלל הייתי הולך או בים, הייתי מעדיף איזשהו מקום קבוע כזה, או יש שם, מצאתי איזשהו פארק מאוד מאוד גדול, וכיפי וירוק שהייתי הולך בו, ולא היה שם אף אחד, אפילו העובדים לא היו נמצאים שם, אין שם את העובדים, אתם מבינים? אז כשהרגשתי שאני הולך לבד, ואין אף אחד סביבי, ואני כאילו לא הולך כי מכריחים אותי, כי אני בוחר ללכת, זה איפה שהוא מרגיש מאוד מאוד חזק במוח, שאני עושה את הדברים הקשים שאף אחד לא עושה, וזה למה זה חישל אותי, בהמון תחומים אחרים בחיים שלי, אז כאילו, בסוף, כמה טיפות לא הרגו אותנו, למרות שזה היה גשם זלפות, אני אומר לכם, תקשיבו איזה גשם, היה גשם פיצוצים, ותוך כדי ההליכה הוא גם נהיה חלש יותר, נגמר והתחזק, אני עכשיו זוכר את היום הזה, זה היה אחד הימים הכי טובים באתגר, הכי טובים שאני יודע שאני עשיתי דברים שאחרים לא עשו, וואו, זה היה כל כך כיף. למשל, אם אתם עושים את זה בחורף, אני ממליץ לכם לצאת, לא עכשיו ביום גשום בחורף, אוקיי, אתם יכולים לעשות את האימון בחוץ, אבל אתם יכולים לתאם עם עצמכם, אוקיי, רגע, אתם רואים בגוגל מתי נגמר גשם, כשנגמר גשם או שהוא חלש, או ללכת עם מטריה, לא, זה לא הפואנטה, תאתגרו את עצמכם, זה כל העניין של האתגר הזה, שימו לב כמה דברים הוספתי לעצמי, ותוך כדי עם הגב, שקראני עם הבנתים, הייתי צריך לתאם בין האורתופדים, בין הזה, לעשות את האימונים תוך כדי, לעשות את זה, ימי שישי, ימי שבת, לא דיברתי על זה, הייתי יוצא פשוט בלי השעון, הייתי יוצא להליכה לפני ארוחת שבת בבוקר, הסעודה השנייה, ואז את האימון השני הייתי עושה כבר בצאת שבת בבית, גם דרך אגב, משהו דפוק ומשהו מטורף, כשהייתי בתוכנית של חיטוב, אז הייתי צריך לעשות 8,000 צעדים, 10,000 צעדים, בשביל להניע את החיטוב, פה אין משימה של צעדים באתגר הזה, אבל מצאתי את עצמי, שכל יום הייתי עושה מעל 10,000 צעדים, איכשהו, שם היה לי בחיטוב, קשה לעשות את הצעדים האלה, רק את זה, כאילו, ולהיות בתפריט, ולהיות ב2-3 אימוני כוח בשבוע, קשה לי לעשות את הצעדים, אבל פה מצאתי את עצמי, עם כל התהליך, עושה גם כל יום 11, 12, 17,000 צעדים, 15, 14,000 צעדים, כל יום מעל 10,000 צעדים, למרות שזה לא בפאקינג משימות, כאילו, זה היה כאילו בונוס מאוד מאוד מטורף. עוד משהו, עוד נקודה חשובה, הייתי עושה 2 ב-1, 2 in 1, מה הכוונה? למשל, הייתי יוצא להליכה בחוץ, אז הייתי יודע שהייתי צריך לעשות איזושהי שיחה, או להקליט, או לענות לתלמידים על העסקאות, עם מישהו, שיחה עם תלמיד, איזה משהו, הייתי משאיר את זה להליכה, 2 in 1, הייתי צריך לשמוע איזשהו פודקאסט, אמרתי לכם, פיתחתי מוצרים חדשים ושירותים חדשים, דברים כאלה, הייתי צריך ללמוד, כמובן שלמדתי גם בבית, שמתי בלו"ז רובריקה ובולט חשוב שאני צריך ללמוד, אבל אם אני יכול לעשות את זה תוך כדי ההליכה, ולא לשמוע מוזיקה, ולא ללכת לראות את הציפורים, אם אני יכול לעשות 2 in 1, אני אעשה פאקינג 2 in 1, אז זה מאוד מאוד גם קידם אותי, זה הייתה מקפצה, הייתי סופר מפוקס, גם עכשיו אני סופר מפוקס, אני ממש יום וחצי אחרי האתגר, אז טוב שאני מקליט את זה עכשיו, כי אם הייתי מקליט את זה עוד חודש, הדברים לא היו יושבים לי כמו כאילו אני עכשיו סופר טרי על הדברים, אז הייתי שומע פודקאסט תוך כדי של אנדי פריסלה, היה מחדד אותי על האתגר עצמו, הייתי שומע פודקאסטים שהייתי צריך, הייתי שומע יוטיוב, פודקאסטים וסרטונים חשובים ביוטיוב, הייתי לומד, הייתי עונה לתלמידים, הייתי עושה שיחות עם ההורים, מדרבן אותם, הייתי עושה, כאילו זה 2 in 1, 2 in 1, אתם
אתם יודעים שאתם צריכים לנסוע לאן שיש לכם שעה נסיעה, תקשיבו קצת לרדיו, תקשיבו קצת לשירים, אני אוהב לעשות את זה, אבל חצי מהנסיעה, חצי מהפעמים, אני כאילו שומע דברים, אני גדל, אני מתפתח, עושה שיחה חשובה ודברים כאלה. יפה. יש מצב, אנחנו ממש לקראת סיום, יש מצב ששכחתי פה ושם דברים, אולי אני אוסיף את זה בתגובות, אולי לא. אני חושב שעברתי על רוב הדברים, חשפתי בפניכם, איך אני עברתי את האתגר הזה של 75, זה היה באמת אתגר כל כך טוב. באופן כללי אני אוהב לאתגר את עצמי, אם זה אמבטיית קרח, אם זה לפתוח עסק, אם זה ללכת נגד כל מה שכולם אומרים, אם זה הייתי בקבע לעזוב את זה, הייתי בתואר לעזוב את זה, כי אני לא אוהב את זה, אני אוהב, פעם היה לי זקן גם כזה, אל תאריך זקן, מעריך זקן, ממש אם תיכנסו להיילייטים באינסטגרם, תגללו אתם ממש, תראו את זקן ככה, אל גדל שיער, אל תהיה בקבע, אל תעשה תואר, אל תעשה זה, אל תסחור בשוק ההון, כולם מפסידים כזה, אני אוהב לעשות את ההפך הגמור, כי אם כולם עושים משהו זה לא נכון, אז כאילו ככה כוכבית קטנה, וגם באתגר הזה הוא חישל אותי, ואני אוהב לעשות דברים שמאתגרים אותי, אז זה אתגר מאוד כיף. בוודאות אני אעשה אותו עוד פעם, מתישהו בחיים, בטוח, ואני אבחר גם בטח תקופה שלא תהיה לי פשוטה, בקטע טוב. בואו נדבר רגע על האם אני ממשיך ל-Live Hard, יש את ה-75 Hard, ויש את ה-Live Hard, 75 זה 75 ימים רצופים, שזה באמת הבסיס לשנה השלמה. אני בעצמי לא יודע, אני תוך כדי אמרתי אני אשאיר את זה להחלטה ליום 75, אם אני ממשיך רצוף, אם אני ממשיך לא רצוף, אם אני עושה הפסקה, אני כן החלטתי לעשות הפסקה, כי א', אני בדיוק עכשיו נכנס לרפואה המשלימה, לגבי הגב התחתון, אני קשה לי להתכופף עדיין לכיור, אני כן עושה עדיין אימונים, תראו אותי בסטורי, הולך לחדר כושר, אבל במשקל קצת יותר נמוך, אם אני עושה לגב, אם אני עושה יד אחורית, יד קדמית, אני עושה במשקל יותר נמוך, אני לא בא עכשיו לעשות סטורי שאני מרים 100 קילו, ואני אפצע, לא, אני מתאמן בשבילי, אני מתאמן כל החיים, אני אוהב ספורט, אבל אני לוקח את זה טיפה יותר באיזי, אז אני לוקח כן הפסקה, אני כן עושה את הרפואה המשלימה, את הפיזיותרפיה, אממה, תוך כדי האתגר, כמו שאמרתי, אני כל הזמן גם אמרתי לעצמי שאני ממשיך לשנה השלמה, ל-Live Hard, שזה עוד 3 פייזים, פייז 1, פייז 2 ופייז 3, שכל פייז הוא כמו 75 Hard, אבל עם כל הסעיפים האלה, אבל יותר קשה, עם עוד סעיפים, כמו מקלחת קרח, אמבטיית קרח, כאילו להיות במקלחת קרח 5 דקות רצוף כל יום, כמו לעשות power list, כמו visualization, כמו מדיטציה כזאת, אבל כאילו טיפה יותר מורחב, כמו לדבר עם אנשים זרים, כמו לתרום, זה כאילו, אני כן רוצה לעשות את זה, אבל יש מצב שה3.8 ליטר מים והשתי אימונים ביום, קצת, אני לא יודע עדיין, אני לא יודע, זה היה מאוד קשוח, כאילו כי הייתי כל פעם בפיפי, גם עכשיו יש לי פיפי, כי שאני שתיתי תוך כדי קפה ומים, אבל אני איתכם עדיין בסרטון, אני לא יוצר את הסרטון, אז אני עוד לא יודע, מה יש לי שנה שלמה, כאילו לבצע את 3 פייזים, שכל פייז זה 30 ימים, שאני עדיין יכול להחליט כן לעשות את זה, ואני לא קשה עם עצמי, אני עדיין, זה לא שעכשיו סיימתי את ה-75 ימים, וזהו, אני חוזר ואוכל בלי סוף ג'אנק פוד, או שותה בלי סוף אלכוהול, נשחק במחשב, לא פרודוקטיבי ולא דברים, ולא עושה אימונים, אני עושה את הדברים האלה, אני כאילו גם הייתי עושה את זה לפני, לוקח זה, לבנות הרגל זה מעל 21 יום, זה מעל 66 יום, זה טוב שזה 75 ימים, אני מרגיש שאני כאילו סופר אנדרי חדש, ואנדרי טיפה יותר טוב, ואנדרי יותר ממושמע, ואם קבעתי שאני אעשה משהו, אני עושה משהו, ואם קבעתי שיש לי שיחה כלשהי, ואם קבעתי שאני הולך לביזנס פלז'ר, ואם קבעתי שאני יוצר מוצר או שירות חדש, אני יוצר אותו, כי קבעתי בולט ביומן, אני כן לוקח המון דברים לתוכי, האם אני אמשיך ל-Live Hard, תצטרכו לגלות בסטורי, כי אני עדיין בעצמי לא יודע, אני מאוד יש ימים שאני אומר כן, כאילו כי זה
פייז 1, פייז 2 ופייז 3 זה 30 ימים, 30 ימים, 30 ימים, שאני יכול לעשות אותם ככה למשך שנה, שזה לא הרבה ימים, כן? זה 30 ימים של עוד פעם, כאילו, זה לא 75 ימים רצופים, אז אולי אני אעשה את זה, אולי אני לא אעשה את זה, משהו בטוח, אני לוקח עכשיו הפסקה, כי אני צריך רגע לחזק את הגב, ולחזק את הגוף, ואני צריך להמשיך לבנות את המוצרים והשירותים שלי, כי העסק שלי ממש נכנסתי לאתגר הזה, כשאני בסוג של תקופת, לא סוג של, ממש תקופה של צמיחה וגדילה בתור בן אדם, בתור איש עסקים, בהתפתחות אישית, אנחנו גם עושים פה פרויקטים, אני ואשתי, אפילו הורדתי מהמסחר קצת, כי אין לי זמן להכל, אז בסוף, אם אני עושה משהו, אני צריך להוריד מהמשהו השני, אז בינתיים אני לוקח הפסקה, אני לא יודע כמה, אני ממש יום וחצי אחרי סיום האתגר, אז בטוח שבועיים אני לוקח הפסקה. אם אני אצליח בשבועיים גם קצת לחזק את עצמי ולנוח, ולסיים ליצור את המוצרים ולשגר אותם לאוויר, אולי אני אחזור לחודש שלם, אולי כן, אולי לא, תגלו בסטורי. הסיכום של הכל היה שווה את זה. יש גם איזשהו סרטון, שאותו אני לא יודע אם אני אעלה, סרטון של 5 דקות שהקלטתי ביום, לילה לפני שהתחלתי את האתגר, זה סרטון שהייתי כזה, אני לא אקרא לזה בשפל של השפנים, אבל זה סרטון שכזה רציתי, אתם יודעים, לפני שידעתי שאני הולך להיכנס לאתגר, זה לא שהפילו עליי את האתגר הזה. אז יום לפני קצת שתיתי אלכוהול, הייתי קצת עם יין עליי, הייתי קצת דיזי, ואכלתי איזה ג'אנק פוד כזה, היום האחרון, כאילו נתתי לעצמי לעשות את זה, והייתי ללא שעות שינה באותו יום, היה לי יום מאוד קשה, אז סילמתי את עצמי ואמרתי לעצמי, אנדרי, אולי מתישהו אני אחשוף את זה, אבל כנראה לא פה, אולי פה, אולי לא פה, באינסטוש, אנדרי, שומע, האלכוהול הזה, ההרגשה שאתה מרגיש עכשיו, אני מסכם לכם את הסרטון, הבורקסים עכשיו, אכלתי בורקסים, הלכתי לישון מאוחר, זה לא אתה, זה משהו שזה באמת לא האופי שלך, וזה לא האדם שאתה רוצה להיות, ותזכור, תדע לעתיד, ואנדרי מהעתיד יהיה גאה בך, ואני אנדרי מהעתיד עכשיו שמדבר, וזה אכן הפך אותי לבן אדם יותר טוב, לבן אדם יותר פרודוקטיבי, לבן אדם יותר בריא, דרך אגב קבעתי גם בדיקות דם לעכשיו, ממש עוד יומיים יש לי בדיקות דם, אני רוצה לראות רגע אם ישתפר לי משהו, אני בטוח שישתפר לי משהו, גם הייתי ממליץ לכם טסט לאוטו, אתם עושים כל שנה, למה שלא תעשו בדיקה לגוף שלכם, פעם בשנה לראות אם חסר משהו, לא חסר משהו, אם אתם בקו הנכון, בקו הלא נכון, אז ככה, זהו, אז אני מסיים את הסרטון, אני כן הייתי ממליץ, אם מישהו אף פעם לא עשה ספורט, או אף פעם לא שתה מים, אני כל החיים שותה מים ועושה ספורט, אז כן, תיקחו איזשהו ליווי ממישהו, זה לא שלי, זה שלכם, הספרים, המים, הפרוגרס פיקצ'ר, האימונים, no alcohol, no cheat meal, 45 דקות אימון, מינימום, אחד בחוץ, אחד בפנים, חישל אותי ועשה אותי מאוד יותר חזק, שוב זה לא אתגר פיזי, זה אתגר מנטלי, כשאני אומר חזק זה גם חזק במוח, וזהו, אני אסיים את הסרטון. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, סופר אותנטיים שלי, אתם רואים אני מדבר איתכם, כאילו סופר בחדר העבודה שלי, בבית שלי, ומפה אני ממשיך לארוחה הראשונה של היום, השעה 1:45, וככה זה מתי שאני אוכל בדרך כלל. אם אתם רוצים סרטונים כאלה, תגיבו לי למטה. אם יש לכם שאלות שלא עניתי עליהם לגבי האתגר, תגיבו פה ביוטיוב למטה, אני ארשום, אני רואה את כל הדברים, תגובות, אולי אני אכין סרטון בנפרד על הדברים, ואם אני אמשיך להליב הרד, אני אעשה סרטון בפני עצמו. אני באמת שמח שעברתי את זה, אני שמח שאני ידעתי שאני הולך לעבור את זה, ואני לא הולך לזוז פיפס מהאתגר, וידעתי שאני הולך לעבור את זה ממש כמו שצריך, ואני שמח שאני אחרי זה, כי מצד אחד, באמת, ביום הראשון, עשיתי כאילו, שתיתי את המים, עשיתי את האימונים, עשיתי את כל מה שצריך לעשות, אמרתי, טוב, פאקינג שיט, זה קל, כאילו, האתגר קל.
בסוף זה לא כזה קשה, זה לא היה כזה קשה, באמת, היו ימים שהיה סופר קל והיו ימים שהיה סופר קשה. אבל הקושי העצום הוא זה לעשות את זה day in and day out, 75 ימים רצוף, את ה4 ליטר, למלא את הבקבוקים כל יום מראש. לא לשתות משהו אחר, לא לאכול ג'אנק, לא להיות סטריקטי, לא להיות באלכוהול, לעשות את האימונים, לתכנן את הלוז, לעשות את הדברים. אמרתי לכם, עשיתי עוד רשימה של עוד דברים שהיה לי סופר קשה. זה היה לעשות את זה, את כל הדברים האלה רצוף, קונסיסטנטי, ולא ליפול לדברים. אתם יודעים, ביום יום, בסדר, אם יש לי עסקה גרועה, בסדר, כאילו, זה חלק מהתהליך. אם ביום יום יש לי איזה יום קשה, ואני רוצה לפנק את עצמי באיזה המבורגר, סבבה, באיזה בירה, סבבה. ואז אני מתקדם, זה החיים, אבל פה היינו נופלים, אז לבצע את כל הדברים האלה רצוף, זה באמת היה הקושי, ומצד שני זה היה גם הברכה, התגמול מזה, גם גופנית השתניתי, לא ציינתי, לא שהייתי צריך לציין את זה, אבל התחלתי את האתגר 80 קילו, אני באזור ה-75-76, זה תלוי באיזה יום, אני כאילו איזה 4-5 קילו פחות, כן, עשיתי מדידות, ירדתי קצת כמה סנטימטרים בבטן, קצת בטוסיק, בצוואר נשארתי אותו דבר, המסה שלי עלתה, ואני איזה 5 קילו פחות, וזהו, רק מפה ממשיכים, ושיהיה לכם בהצלחה, אם מישהו מתחיל את האתגר הזה וצריך איזשהו טיפים ממני, או ששוב לא עניתי על שאלה מסוימת מתוך האתגר, כי ככה אני מדבר איתכם פרי סטייל, תשאירי לי פה למטה, ואנחנו נתראה. אם אתם רוצים לראות עוד ממני, עוד מעולם של שוק ההון, של מסחרני, של הפני סטוקס, של כל דבר כזה או אחר, אני מאוד מאוד פעיל ברשתות ובאינסטגרם ובסטורי, אז תעקבו, כי אנחנו רק מתחילים, היה לי כיף לעשות את הסרטון הזה, תנו בראש, ויאללה בלגן.